מה ההבדל בין ברית לאהבה? יוסף נקרא ברית, יהודה נקרא אהבה. יוסף אומר לאחיו, אתם צריכים להשתחוות אליי. ברית היא בדרך. היא הדבר החשוב ביותר בדרך, יותר מאהבה. כי אהבה לא באמת יכולה להתקיים בדרך. אבל ברית כן. הברית מאפשרת לקנות את אותה אהבה, לבנות את הכלי של אהבה, או של כל ערך אחר, לאט לאט. לכן משיח בן יוסף חייב להיות קודם למשיח בן דוד. הלימוד או הבנייה לאט לאט דרך היסוד חייבת להיות לפני הערך שאותו אני רוכש בלב. ולכן ראוי לו לאדם שיחפש קודם כל את היכולת שלו להיות נאמן לברית, נאמן להחלטות שלו. אם הוא לא יכול ולא יצליח, אז כל אהבה שתגיע, שלא תהיה בנויה על הברית שהיא נאמנות, אהבה הזאת היא תיפסד. ולכן כדאי לו לאדם לראות שהוא חי את הערכים שלו.